גם מדריכי כדורגל, כדורסל, מדריכים שמתעסקים עם ילדים. אוקיי. ויש פגרת קיץ, או יש פגרת כלשהי, והילדים חוזרים לאימונים, לשגרה, ואתה רואה שאחד הילדים קצת עלה במשקל. מה אתה אומר לו? זו שאלה פצצתית. שאלה פצצתית. ואני שואלת אותה לא סתם. כי אני בדרך כלל מתמקד בחיובי. אני דווקא, אני אומר לו, תשמע, אני רוצה בוא נחזור לכושר משחק, דברים מהסגנון הזה, בוא תרים את הרמה, תתאמץ יותר. אני לא מתייחס לעניין המשקל באופן פרטני, שזה, יכול להיות שזה טעות, אבל בואי נגיד שהילד עצמו יודע, זה לא שהוא לא יודע. וזה שאני, מה שנקרא, משיק בנקודה אחת, שהוא יודע שזה משהו שאני מצפה ממנו, זה לדעתי מספיק טוב. אני לא חופר בזה יותר מדי. כן. אני פשוט אומר לו, תשמע, אני מצפה ממך לכך וכך. בוא נשיג את הילדים. כן, זה באמת שאלה מאוד מאוד גדולה. גם אני חושב שזה כל ילד בנפרד, ורמת הבגרות שלו, כי יש לי ילדים שאני יכול להגיד להם דברים, שילדים אחרים לא בשלים להקל אותם. כן. זו שאלה שעוברת באמת, גם כשיש לך ילדים שכל אחד בא מבית אחר, כי אתה אומר, האם אני מתייחס אחרת לילד שעלה במשקל, ומאיר לו או מדבר איתו, אבל לא מדבר עם זה שלא עלה במשקל. תמיד הרי יש את הילדים השכיפים האלה, מקודם ספרת לי שאתה כזה, נכון? שזה מפריע מכיוון אחר, אגב, שזה צד של אותו מטבע, להיות רזה מדי או להיות עם משקל עודף, לפעמים זה צד של אותו מטבע. כאילו, האוכל בסופו של דבר הוא תקשורת, או שאני לא אוכל שום דבר, או שאני אוכל מעבר למידה, הרבה פעמים זה מאותו שורש של מקום, אבל כל ילד נמצא, והוא מגיע מבית אחר, אבל מה קורה באותו בית, שיש כמה ילדים בבית, כמה ילדים יש לך? לי אין. עדיין אין. עדיין אין. אז תהיה מוכן. ברור. אז כדאי שאני אכין אותך. טוב אז, מאוד. אז הרבה פעמים, הורים אומרים לי, אני אומרת לה, האמא אומרת לי, אני אומרת לה, את לא יכולה להרשות לעצמך עכשיו את זה. ואני שואלת את עצמי, למה היא, הילדה, עם העודף משקל, לא יכולה להרשות לעצמה לאכול עכשיו מילקי, אבל אחיה, הרזה הזה, אין בעיה שיוכל גם שניים. לא, איך אנחנו מגיעים למצב? כי עכשיו ההורה הוא לא אשם, זה באמת מכוונה טובה, כי אנחנו שתולים כל כך חזק בעניין הזה, שבשפה הקלורית, אוקיי? כאילו, האם אני יכול להרשות לעצמי עכשיו לאכול את המילקי או את הקרמבו, או את לא יודעת מה, את הפסטה הזו? והשכיפים יכולים, אתה יכול לאכול מה שבא לך, לך זה לא מפריע, עליך זה לא משפיע. שכחו צרבת. שכחו צרבת, שכחו מלא דברים אחרים שיש שם, נכון? אני רואה ילדים מגיל כבר מאוד צעיר, קמים בבוקר ומקייחים בבוקר בצרצוח השיניים את הלכות המצטברות. אני יודע בדיוק מה מדברת. אנחנו מכירים את זה גם בתור אנשים מבוגרים, אבל כשאנחנו רואים את זה כבר בגיל צעיר, ילדים מתחילים לספוח הרבה מאוד לחות במהלך הלילה, מוצאים אותם. מאיפה מגיעה הלחות הזאת? מאיפה מגיעה הדלקתיות הזאת בתוך הגוף? גם אם הילד רזה ונראה חתיך להפליא, אנחנו לא רוצים לדאוג שתהיה לו איכות חיים כמו שצריך, אז אנחנו צריכים להתחיל לדבר את השיחה. כי מעבר לאיכות חיים, כי מתישהו הגוף לצורך העניין מתבגר, והוא לא יכול להתמודד עם כמות הדלקתיות והליכה. נכון, מתישהו זה מצטבר. נכון, זה מצטבר, מתישהו זה פשוט מפריע יותר. לאט לאט הגוף בא ואומר, הגוף נותן לנו כפות. הגוף נותן לנו כפות מדי פעם, כדי להגיד לנו, תשמעו, אתם סוטים מהמסלול, וכדאי שתעשו משהו. בגלל זה גם לפעמים אנחנו